צהל מירושלים, שלום אב. השעה 10, והנה החדשות מפי שמירה אימבר. יציאה מסועה זו, לכבוד ארגון מגן דוד אדום, ארגון ההצלה הלאומי של ישראל. אנחנו נמצאים במוקד 101, מרכז העצבים של מד"א. 4-5 דקות לשמחתנו, הלב של שרן חזר לפעום. נכנסו לפה רק אתמול, ביממה האחרונה, למעלה מ-40 אלף שיחות. 40 אלף שיחות, זה עולה ב-800% ממה שהארגון רגיל לעבוד בשגרה. רוצה להודות למדע, למדע ולאיציק שהצילו אותי, אני בזכותכם, אני פה. הופיע נגיף הקורונה. אני קבעתי מדיניות לגבי מדינת ישראל של הערכות יתר ולא הערכות חסר. באותו רגע כולנו פה לגייס כסף, ללכת לעשות קנייה מאוד מאוד גדולה של כל הדברים שהוא הכי אוהב. עשינו לו טלפון, שאלנו מה הוא אוהב. הפינוי המבצעי הראשון בישראל של האמבולנס בוס, זה בעצם האמבולנס של האוטובוס של מד"א. מגן דוד אדום מצטייד לאחרונה בשלושה קרוונים, שלוש קרווילות. כל חיסון שמדינת ישראל תקבל בסופו של דבר, בין אם של חברה א' ובין אם של חברה ב', אפשר לאחסן אותם בתוך הקרוונים האלה. שלום לפרופסור אילת שינר, מנהלת בנק הדם של מד"א. למשרד נכנס קאיו. מסתכל אליי, אני מסתכלת עליו, אני נותנת לו ליטוף. מגן דוד אדום בעצם בנו שלושה קרוונים שיוכלו לנוע ברחבי הארץ, והם אלו שישנו את החיסונים ממקררי הענק של המדינה. רנין, אני מתוואג'ד הנה פי הדי אלוחדה לתי אוקימת פי אחדה אלמרכז הטבעה לנג'מת דאוד אלחמרה. שלום אוריאן, מה המצב? מה המצב? היי, שלום עידן, חג שמח. מדובר בעצם במיזם חדשני ופורץ דרך של מגן דוד אדום, שבו למעשה פזורים בכל הארץ עמדות החייאה. אפשר לראות פה שקית פלזמה תלויה, מכילה פלזמה עם נוגדנים. שים לב אורי, למוקד 101 של מד"א, מתחילת השנה התקבלו 48 אלף שיחות, וכל פעם זה הולך ומתעדכן, ומתחילת השנה אומרים לנו במד"א מעל 2 מיליון שיחות. העמדה המיוחדת הזו של מד"א, שנמצאת פה בנתב"ג, זו עמדה שבו אנחנו נמצאים 24 שעות. פרמדיקית רבית אמיתי מרטינז. שלום רבית. שלום אמנה, מה שלומך? I'm here with מגן דוד פרמדיק אלכס, who as you can see is covered from head to toe with this material. לא יהיה חשש בקלפיות הרגילות, הקימו קלפי מיוחדת ויהודית לאנשים שנמצאים בבידוד. איפה באנו עם אמבולנס המשאלות? לא את מי ממטרה. נכון. בתוך 4 שעות נכנסו קרוב ל-40 אלף שיחות. וואו. למוקדי 101. חתי את עצמי ביום הניסויים שלנו, עומד ורוקד בבית הזה עם החליפה והמטוש ביד. אנחנו כאן במוקד מד"א בקריית אונו, שחלקו הוסב לטיפול במקרים של אנשים שחשודים בקורונה. העובדים שלנו עובדים קשה, כבר במשך קרוב לשבועיים בכל הנושא הזה של של נגיף הקורונה. מגן דוד אדום פותחים בפרויקט מיוחד מיפוי המכשירים ברחבי הארץ כדי לאפשר לכל אחד לדעת היכן המכשיר הקרוב אליו בעת חירום. טרפתי לפרויקט הדפיברילטורים הלאומי של מגן דוד אדום לפני מספר חודשים. ודוחף את זה למעלה, חזק. מה אני דוחף למעלה? את האגרוף, אתה לוחץ. את האגרוף, יפה, חזק. אנו מצדיעים במערכת הבריאות לצוותים הרפואיים וצוותי מגן דוד אדום אשר עובדים לילות כימים כדי לספק מענה מהיר ומיטבי לכלל אזרחי מדינת ישראל. הנה ילדים, זה בודקי קורונה, מה שיז... אתם רוצים להכיל בודקי קורונה? פשוט הבטחתי לילדים ללכת לספארי, אבל מפוצץ שם. את יודעת לעשות זברה אולי? פתחנו כאן מוקד מיוחד שנותן מענה לאלפי קריאות של אזרחים, ראש הממשלה. מד"א, מכשיר בפארק הירקון מתחם גדול לביצוע בדיקות המוניות לקורונה בתוך הרכב. פורמט שנקרא מד"א בקהילה, שהוא נותן פתרון לאנשים שלא צריכים להגיע למיון. ניתן יהיה לדגום במהלך יממה אחת למעלה מ-7,000 דגימות. בוקר טוב לדוקטור אלי יפה, סמנכ"ל קהילה במד"א, עם סיכום האירועים. שלום, בוקר טוב.
בוקר אור לכם. כן, מד"א מספקת לנו את הציון מיגון ברמה הכי גבוהה שיש, כמו שאתה רואה, אנחנו רואים. באזור עם מסכת FFP3. יש הערכות גדולה במד"א לקראת היום הזה, יש 16 אוהלים כאלה. חובש שהוא גם מציל, דוראל ארזואן, בוקר טוב לך. בוקר טוב. טוב לדוקטור שפיר בוטנר, מנהל בית הספר לפרמדיקים, חיים ורמוס, סגן מנהל בית הספר לפרמדיקים. אם היא לא הייתה... אין לי מושג איך הייתי אומרת את זה לבעלה. הרעיון נולד תוך כדי הלחימה בנגיף הקורונה, בו למדנו למעשה שאנחנו צריכים לתת מענה לערים שלמות, לפינוי שהוא יותר מסיבי. עשית הקורונה, רוצים לאחל לכם שנה טובה, שתיגמר כבר הקורונה הזאת, שנזכה גם אנחנו להוריד את המיגונים. מאחלים לכם איתנו שנה טובה. אל חשש, מד"א is on the way.